ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית הכלכלית ואנחנו עוברים עכשיו מיד למסיבת העיתונאים של גמזו בעקבות החלטות הקבינט, קבינט הקורונה. בבקשה. הגידול שאנחנו רואים, קשה שלא לקשור אותו להתחלת הלימודים באלף אלול במגזר החרדי ולסיום של תקופת בין הזמנים, שהיא תקופה שיש בה הרבה אירועים בתוך המגזר החרדי. אבל כרגע אנחנו רואים שם התפרצות מאוד משמעותית שהיא מאוד מטרידה את כולנו, ואנחנו חייבים לעשות הכל כולנו ביחד כדי לעזור לחברה, לחברה החרדית, להקטין את התחלואה. הגידול בתחלואה בחברה הערבית ממשיך. הוא מלווה אותנו כבר 3-4 שבועות, והוא ממשיך, ואני חושב שהחברה הערבית צריכה להבין היטב, היטב, היטב. צריך להפסיק לחלוטין, לחלוטין, עם האדישות, עם הזלזול. לפעמים אני רואה את זה שם. אני מבקר הרבה בחברה הערבית, ביישובים הערביים, ואני רואה שוב ושוב ושוב, עדיין חוסר הפנמה, שחתונה זה אירוע הדבקה. שהוא אירוע הדבקה שממשיך למשפחות, לישוב, לאנשים. וזה עובר מיישוב ליישוב והתחלואה הולכת וגדלה. אגב, אנחנו רואים גם עלייה מסוימת בחברה של האוכלוסייה הכללית. אנחנו רואים את זה בערים, חלק מהערים מעורבות, שכונות. הייתי השבוע באשדוד, ראיתי את זה. ישבתי עם כל הנהלת עירייה ועם ראש העיר. תחלואה שמגיעה ומטפסת לנו ביממה אחת מכ-2,100 לכ-3,000 פלוס צריכה להדאיג את כולנו, ואותי היא מאוד מדאיגה. כי זה השלב שבו אתה חושש שאתה מגיע להתקדמות מעריכית. ותזכרו שיש לנו מערכת חינוך שנפתחה אתמול, שנפתחה השבוע, בצורה מלאה בכל הארץ. ואף על פי שיש אנשים שאומרים זה בסדר, אנחנו יודעים שמערכת חינוך היא כן, היא יכולה לגרום להגדלת התחלואה, גם אם היא עושה את זה בצורה בטוחה. אז זה מה שנמצא לנו למול העיניים. במקביל לזה, כן, השבוע הצלחנו כן להעביר את הרמזור שבעצם נותן לנו לדרג או ליצור מדרג של יישובים על פי רמת התחלואה. ואני אמרתי, ואני עומד מאחורי זה, הרמזור לא נגמר בצבעים שלו. הרמזור הוא כלי והוא יכולת שלנו, של כולנו, של כולנו ביחד, לנתב את ההתערבות שלנו, את הצעדים שלנו, באופן שהם לא רק צעדים כלליים שרואים את כל מדינת ישראל, אלא ממוקדים באזורי התחלואה. זה הצעדים, זה גם המיקוד הניהולי שלנו, זה גם ההתערבות שלנו, זה גם התמיכה וגם העזרה וגם הסיוע. לכל אותם ערים. ערים אדומות זה לא עוד קין. זה לא צריך להיות ככה. ערים אדומות זה מקומות שבהם אנחנו רוצים לשים יותר אמצעים, יותר התערבות, יותר מעורבות שלנו, כדי לעזור להם לצאת ממעגל התחלואה. יותר סיוע. אני הנחיתי היום את פיקוד העורף, את המפקדה המשימתית, לתת את מרב הסיוע, כולל בדיקות, כולל חקירות, כולל סיוע ניהולי לכל הערים האדומות. כך אנחנו רואים את זה. והערים האדומות, יחד עם הניהול ויחד עם הסיוע שלנו, יכולות להתמודד. אבל זה לא מספיק. ולצערי, רמת תחלואה גבוהה בערים אדומות מחייבת צעדים נוספים. ולצערי, כן, קיבלנו החלטה לא נעימה לסגירת מערכת החינוך בכל הערים האדומות. ואנחנו היינו צריכים לדון היום בממשלה על צעדים נוספים. למה צריך צעדים נוספים? צעדים נוספים של הגבלה נוספת, בין אם זה הגבלת תנועה, ובין אם זה אין יוצא ואין בא, ובין אם זה צעדים של הגבלת מסחר, ועסקים, וחיים, והתקהלויות, ופנאי, והכל, בעיר עם תחלואה גבוהה, נועדים קודם כל לעזור לעיר, לעזור לראש העיר, לעזור לתושבים להפחית את התחלואה. כי לא ניתן תמיד להפחית את התחלואה רק על ידי צעדים אישיים של כל אחד מהתושבים.
צריך צעדים רוחביים של כלל היישוב. ולראש העיר אין את הכלים. הכלים זה שלנו, של ממשלת ישראל. הכלים זה ההמלצות שאני נותן לממשלת ישראל. והכלים שאני המלצתי בפני ממשלת ישראל וקבינט הקורונה, היום אחר הצהריים, זה להטיל מסגרת של סגר על מספר ערים אדומות, שכולל גם הגבלת תנועה בתוך העיר, כן סגירת מערכת החינוך, כן הגבלה על עסקים ועל מסחר בתוך העיר, אלה הגבלות קשות מאוד. ואני רציתי להגביל כ-10 ערים אדומות, וזה מה ששמתי על שולחן הממשלה. הממשלה הרחיבה את המנדט ונתנה לי את האפשרות לשוחח עם יתר הערים במסגרת של הערים האדומות ולבדוק איזה ערים עוד מתאימות למגבלות הללו. יתר הערים שלא יותאמו למגבלות הללו, בקבוצת הערים האדומות עם התחלואה הגבוהה, אנחנו ננהיג שם עוצר לילי. כן, אין ברירה. וכן, כמובן, סגירת מערכת החינוך. הצעדים הללו הם צעדים מאוד מאוד לא פשוטים לכל עיר, לכל תושב. הם מאוד לא פשוטים לי. הם מאוד לא פשוטים לקבינט הקורונה שדן בהם לאורך שעות רבות. אבל כשאנחנו רואים התפרצות, התפרצות מעריכית, התקדמות גדולה מאוד בכמות המקרים, וחוסר שליטה שלנו ושל העיר על מצב התחלואה, אין לנו ברירה. סיבה נוספת שאנחנו מגבילים, אין יוצא ואין נכנס, לעיר אדומה שכזו, במיוחד לערים שיש בהן תנועה, היקף גבוה, פעילות גבוהה, זה עצם העובדה שאנחנו יודעים, רואים, וזה מוכח לנו יום-יום. עיר שכזו גורמת לתחלואה בערים אחרות, עקב התנועה ממנה ואליה. ואנחנו רואים את העברת התחלואה מעיר לעיר, במיוחד במגזר הערבי, בחברה הערבית, במיוחד בחברה החרדית. אנחנו רואים את זה. זה קורה. טוב, תודה לפרופסור גמזו. כמו שאנחנו מבינים, סגר ב-30 ערים אדומות. אנחנו נדבר על זה גם בהמשך התוכנית. יהיה פה רי כהן, נשיא להב, שמתנגד מאוד לסגר הזה בשם העצמאים כמובן. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אבל בינתיים אנחנו רוצים לפתוח עם סיפור די מזעזע, אני הייתי אומר, על ביטוח ישיר, חברת ביטוח מאוד נחמדה, עם 1,600 עובדים, עם הנהלה שאוהבת את העובדים, ועם עובדים שאוהבים את ההנהלה, ואתם לא תאמינו מה קרה שם. ואנחנו אומרים עכשיו ערב טוב לנטלי ג'ורג', נוי ווב"ק, ושרי כחלון. שלוש עובדות של ביטוח ישיר. ובואו נשמע את הסיפור, בעצם נתחיל ממך, נוי. תספרי לנו מה קורה היום בעיר אחד, באים אנשים מההסתדרות ורוצים בעצם לשכנע את האנשים להצטרף להסתדרות. כן, זה היה בערך לפני 4 חודשים, טיפה יותר, זה בערך הטווח זמן. בעצם חלק מהעובדים התחילו לקבל הודעות. בשיא משבר הקורונה, זאת אומרת אפריל, שיא משבר הקורונה, חייבת לציין שכאילו אנחנו בין החברות היחידות במשק שבאמת החברה שמרה עלינו ולא היה קיצוצים וגלי פיטורים, שמרו עלינו, עבדנו הרבה מהבית, הביאו מחשבים לאנשים לעבוד מהבית, וחלקם מקבלים בבית הודעה שבעצם העובדים החליטו להתאגד, תצטרפו אלינו היום, אנחנו נדאג לעצמנו עם לינק לאיזה, עם מי שמצטרף, זכאי להטבה, זה היה נכון? להטבת אשראי והטבות, זהו. מה זה הטבת אשראי? זה היה כרטיס. כרטיס של ביחד בשבילך, שהוא כנראה שקשור איכשהו בדרך כזו או אחרת להסתדרות, ומקנה איזה שהם הטבות. סוג של מבצע, תצטרפו להסתדרות, תקבלו הטבות. בדיוק. אז בעצם חלק קיבלו, אני חייבת לציין שלא כולם קיבלו, ובעצם היה המטרה שלהם להגיע להחתמות, להקים שליש לוועד. כן. אני ונטלי... נזכיר שברגע שההסתדרות מחתימה שליש מהעובדים,
היא יכולה לחייב, היא מחייבת בעצם את כל העובדים, כל 100% מהעובדים, להיות חברים בהסתדרות, שזה דבר חסר תקדים. נכון. אוקיי. אני חייבת לציין שבעצם החלטנו שאנחנו לא רוצים, אני באתי בעברי, עבדתי בבנק, אני יודעת מה זה ועד, אני בעצם, אני לא, אתה יודע, אני לא... את כעובדת בנק לא אוהבת את הוועד? אני כעובדת בנק לשעבר. יודעת מה זה ועד, יודעת מה ההשלכות של ועד, מה היום בעצם עובד צעיר לעומת עובד ותיק, את הבינוניות שזה נותן, את התסכול של העובדים, שבעצם אתה יודע שהם די עובדים ואין להם תגמול על מצוינות ועל... אוקיי, okay, ואז מה אתם מתנגדים? מתנגדים, אנחנו... עכשיו, זה בעצם הסיפור, החלטנו להתנגד. עכשיו, כשאני אומרת אנחנו, זה באמת הרוב. אנחנו קבוצה, אני נטלי ועוד קבוצה של 5 אנשים, שהחלטנו ממש להקים קבוצה, אבל רוב החברה, שזה רוב מוחלט, החלטנו להתנגד. לא ציפינו להגיע למה של... למלחמה הזאת, אני קוראת לזה מלחמה. כן. עם ההסתדרות, היינו בטוחים, אוקיי, הם לא אין להם חתימות, הם לא יצליחו להשיג חתימות. ניסו, לא הצליחו, וזהו. כן, וזהו. ואז נתן, פרשותך לנתלי, מה קורה? ואז מתחילים להגיע כל יום לעבודה, 7 בבוקר, מחלקים פליירים, מחלקים מוגות, מנסים לקנות את העובדים בפיצ'יפ קסים כאלה ואחרים, מסכות, עתים, כמובן, עם תקציב הפרסום הידוע שלהם. שהוא בהחלט לא מבוטל. שלהם זה של ההסתדרות. של ההסתדרות. מי עומד שם ב7 בבוקר? אנשים, עובדים של ההסתדרות או... עובדים של חלקם של ועד הפעולה. עובדים של ההסתדרות או עובדים של ביטוח ישיר שגויסו? נציג של ועד הפעולה ועוד נציג של ההסתדרות, שמגיע עם רכב של ההסתדרות. הנה, בואו רק נגיד שאנחנו רואים על המסך, חלק מההודעות שהעובדים מקבלים וחלק מתגובות גם בפייסבוק של... אנשים על, חלק מהם זה ממש איומים על תפוטרו מהעבודה, תאבדו את מקום העבודה שלכם אם לא תצטרפו ועוד, אבל בואי נמשיך איתך נטלי. את אומרת רגע, העובדים שמחכים ב7 בבוקר, אלה עובדים שהם חלקם נציגים של ההסתדרות, חלקם נציגים של ביטוח ישיר, כן, בעצם שהצטרפו להסתדרות. כן, עומדים עם פליירים שמפרסמים שם הבטחות שווא, שלמעשה הם לא יכולים לעמוד מאחורי אף הבטחה כזו, הם עדיין לא בעלים של חברה. ומבטיחים שם הבטחות מפה ועד הודעה חדשה. ויש אנשים שעובדים חדשים, אנחנו חברה מאוד מאוד צעירה, מאוד דינמית, מגיעים אנשים לקורסים שעוד לא היו יום אחד בחברה, תופסים אותם בחנייה, אומרים להם זה שיתוף פעולה, תקבל כרטיס הטבות, זה ככה וככה, כל מיני עוטפים את זה בצורה כזו שלא באמת מבינים את המשמעות על חוזה עבודה אישי, מהו הסכם קיבוצי. ואנשים בהתחלה חתמו וחתמו, עד שבאמת אנחנו, כמו שנועה אמרה, התנגדנו, ויצאנו במהלך מאוד מאוד אגרסיבי, כמובן בשיתוף פעולה עם עמותת תחרות, וממש התחלנו שלב אחרי שלב לעשות הסברה מאוד מאוד אגרסיבית, של מה זה הסתדרות, מה קורה לעובד, מה ההשלכות של זה. נועה התנגדה בעצם כי היא עבדה בבנק, והיא יודעת מה זה ועד וכמה זה מזיק לעסק, למה את התנגדת? מהסיבה הפשוטה שאני לא צריכה אף אחד שייצג אותי. אנחנו בשנת ה-120, אני חושבת שאנחנו דור שיודע להשמיע את קולו. אני חושבת שיש לנו הנהלה פתוחה וקשובה. מעולם לא נתקלתי בסיטואציה שהייתי צריכה משהו ולא היה לי למי לפנות. סליחה שאני רגע עוצרת אותה לגבי ההנהלה קשובה. אני אומרת שההנהלה שלנו היא ברמה שאתה לא תמצא היום. קודם כל, לפני שאני אספיר לך למה, אנחנו מקום שלישי בחברות שהכי טוב לעבוד בהן, זה סקר שבעצם, כן, עקפנו את גוגל, עקפנו את פייסבוק, אין דברים כאלה, אנחנו כמו חברת הייטק, ביטוח שהיא הייטק. עכשיו הביטוח... אמרתם את זה להסתדרות? אמרנו את זה, גם את זה אמרנו. עכשיו החברה... תקשיבו, זה חתיכת תעוזה בשילוב עם חוצפה, לבוא למקום שמוגדר כמקום שלישי מבחינת ההסתדרות רוצים שם. עכשיו, הם באים לחברה שהחברה ברמה של, יש אצלנו סתם סיפור קצר, עובד שנולד לו ילד שהוא לא עלינו חולה סרטן, החברה הזכירה להורים, הרי האבא עובד של החברה, הזכירה לו דירה ליד הבית חולים, שילמה לו על טיפולים, אותו דבר עם עובדת שיש לה ילד שיש לו מחלת שרירים מאוד קשה. החברה הטיסה אותה לארצות הברית ושילמה לה על הטיפולים. זה אין דברים כאלה היום, זה באמת, יש לנו אוזן קשובה, ואתה לא תמצא את זה באף חברה בחוץ. ואנחנו פשוט ידענו מה זה החברה שלנו, אנחנו לא צריכים שיצגו אותנו. ויש לנו פה את שרי כחלון, שאת בעצם מצטרפת להסתדרות ומתפקדת, נכון? נכון. באותו יום שנשלחה ההודעה שבעצם יש את הוועד שהוקם בביטוח ישיר, אני כמו כולם לא הבנתי כל כך על מה מדובר, לא היה לה איזושהי הכנה קודם לכן. פניתי לחברים, שאלתי אותם אם קיבלו את אותה הודעת אס-אמס, עם לינק הצטרפות לוועד עובדים.
שאלתי ככה מה זה אומר. שאלתי חברים, היה טלפון על גבי האלון של הוועד שהם פרסמו עם שמות של אנשים וטלפונים. ראיתי את אחד מהאנשים שאני מכירה עוד מלפני ביטוח ישיר, אני כבר עובדת שם קרוב ל-10 שנים. פניתי אליו, שאלתי אותו על מה מדובר, זה נציג מאוד ותיק, מישהו שהוא נציג מאוד טוב מבחינתי, מה שאני מכירה. אמר לי, תקשיב, אנחנו צריכים לעזור, כאילו, את צריכה לעזור לנו, אנחנו יודעים שאת מובילה דעת קהל, נציגה טובה, מאוד מוכרת בחברה. אם תעזרי לנו, זה יכול ממש לה, כאילו, לסייע לנו, שאלתי אותו במה מדובר, לעזור במה. אמר, הולך להיות גל של פיתורים, הולכים לפטר כמות גדולה מאוד של אנשים בחברה, קיזוזים של 20% הורדה בשכר ודברים כאלה. ואמרתי, אוקיי, מה זה אומר? רגע, הוא אומר לך את זה כמשהו שיכול להיות? שמשהו שבוודאות יודע, יודע, אני יודע, שמעתי, זה דברים שאני לא יכול לשלוף לך סתם מהמותן. יודע, שמעתי, הולכים לפטר הרבה עובדים. נכון. פיתורים המוניים ולהוריד נכון, בשכר. נכון, בדיוק במוקד שאני נמצא בו כרגע כבר עשו קיצוצים, זה לא אומר אם אתה מנהל כבר, אם זה לא אומר אם אתה נציג. בגלל שאת נציגה ככה מאוד ותיקה שמובילה קצת דעת קהל, אנחנו נשמח שתעזרי לנו לסייע להנהלה, לעצור את התופעה הזאת, שיהיה עמוד תווך בין הוועד לבין בעצם ההנהלה, שיהיה מישהו שישמיע את הקול של העובד. אוקיי, ואז את מצטרפת. ואז בעצם אני מגיעה לשם, הוא אומר לי, תגיעי להסתדרות, זו שיחה קצרה, שתיקח לנו רבע שעה, זה אמרתי לו, זה יכול לפגוע באיזושהי צורה? אמר לי, ממש לא, רק תגיעי לשמוע את הדברים. סיפר לי שזה משהו שהוקם במטרה לעזור לעובד, זה קיים בהמון חברות, וביטוח ישיר בין היחידות שלו התאגדה. ואת מגיעה וחותמת. מגיעה, לא חותמת על שום דבר, אומרים לי, פשוט קחי ספר טלפונים של מספרים של עובדי חברה, צריכה לגייס כמה שיותר אנשים, שיהיה לנו קולות של הוועד. מספיק שיהיה לנו 30% ותוכלי לעזור לנו, כאילו, לסייע לוועד עובדים בעצם בחברה, שיהיה קול של ה... בעצם שייצג את העובד בחברה, העובד החלש, בוא נקרא לזה. אני אוהבת לעזור לאנשים, חשבתי שזה מה שזה כאילו כרוך בדבר. ואז התחלתי להבין מה זה אומר ההסתדרות, ולאיזה גופים היא נכנסת, ולמה היא נכנסת, ומה המטרה שלה בכלל, ולאיזה חברות ביטוח היא נכנסה, ואיך היא סיימה ולא. החלטתי לצאת. 24 שעות לאחר מכן, הגשתי בקשה, פניתי להם, בודה, תקשיבו חברים, הבנתי משהו אחר לגמרי, זה לא מה שסיכמנו. בכל מקרה אני מחוץ לתמונה. אמרו לי, תקשיבי, כבר צבענו את השם שלך, צבענו במערכות, באיזשהו צבע כזה שכבר הנהלה יודעת שאת חלק מהוועד. אם עכשיו את תצאי, יהיה לנו מאוד קשה להגן עלייך, מהבחינה הזאת שעובד שנמצא בתוך הוועד, יש לו שרשרת חסינות על הצוואר, וזה אומר שאם את עכשיו נמצאת בתוך הוועד, לא יכולים לפטר אותך. אמרתי לו, תקשיב, אני נציגה מאוד ותיקה, אני עומדת ביעדים שלי, נציגה איכותית, מכירים אותי, אני מאוד אוהבת את משאבי אנוש, אני חושבת שיש לנו את החברה הכי טובה בעולם לעבוד בה, ואני לא רואה צורך לבוא ולהגן על משהו שלא הולך בכלל לקרות. זאת אומרת, הדברים שאמרת הם לגמרי מופרכים, וגם הסמנכלית שלנו... נתנו לך לצאת? נתנו לי לצאת מהוועד, אבל יש לציין שאמרו לי שיהיה מאוד קשה להגן עליי בתור עובדת במידה ואני יוצאת מהוועד, שזה סוג של יריעה ברגל אם אני יורדת מהעניין הזה, מאחר וכבר הנהלה יודעת שהייתי חלק מהוועד, והנהלות לא עובדות, אוהבות ועדי עובדים, ולכן כדאי שאני אחשוב פעמיים על זה, כי הם לא הצליחו להציל אותי. בכלל, הם מלכלכים על ההנהלה מפה ועד הודעה חדשה, כמו שהבנתי. נכון. ויש לציין שאני עדיין עובדת בחברה, ויצאתי מהוועד יום אחרי, ואפילו ניסיתי לדבר עם ההנהלה לגבי למה נכנסתי, הם לא רצו להקשיב על הדבר הזה, כי מבחינתם מותר לך להתארגן, לא מותר לך להתארגן, זה שלך. ההנהלה לא מתערבת בדברים האלה, באמת. והיה לי מאוד חשוב ככה, אתה יודע, חשוב לי כאילו גם היה להיכנס לבד כדי לעזור, בסוף אמרתי שפשוט זה לא כמו שנאמר. אוקיי, עכשיו בעצם, אנחנו אחרי 4 חודשים. נכון. ההסתדרות, בעצם הצלחתם להחתים 60 עובדים. מעל 60% מהעובדים. 60% מהעובדים, מעל 60% מהעובדים, נגד ההסתדרות. נכון. גם הצענו להם, דרך אגב, חשוב לציין שמההתחלה אמרנו להם, תקשיבו, אם אתם רוצים, נעשה בחירות דמוקרטיות וחשאיות. כן. אוקיי? אפילו אצלכם בבית. רגע, אבל... בוא נחליט שהרוב יקבע. הם פשוט צחקו לנו בפנים, ואמרו לנו, החוק הוא שליש, לא טוב לכם? לא, ברור, למה שהם יסכימו לרוב? רגע, אבל למעלה מ-60% כבר החתמתם. נכון. הם הבינו ועזבו? לא. לא, אנחנו הגענו באחד הימים להסתדרות, גם הצגנו מכתב, שלחנו מכתב ליושב ראש ההסתדרות, שאומר לו, הגענו לזה הרבה פחות מ-60%, אבל זה היה מעל חצי, מעל רוב. שככה זה אמור להיות בשנת 2020, דמוקרטיה בסוף, ואמרנו לו, אנחנו רוצים שבואו תעזבו או שתקבלו את ההצעה שלנו. השאירו מספר טלפון, לקחו מספר טלפון, אף אחד לא חזר אלינו, okay. אף אחד לא קיבל את הפנים שלנו. נתקלנו באם אתם רוצים לשנות את החוק, אתם יכולים ללכת לכנסת. עכשיו, ועדיין עובדי ההסתדרות מגיעים כל בוקר... עד לפני 5 ימים, כן.
עד לפני 5 ימים, עדיין מגיעים כל בוקר, עדיין מציקים לעובדים, עדיין מנסים לגייס עובדים, עדיין, עכשיו אנחנו ראינו גם חלק מהדברים, באמת, אני קיבלתי המון צילומים של מסרונים ותגובות בפייסבוק שלא רציתי להביא אותם לפה, כי גם שפה נורא גסה, נורא לא ראויה, איומים על עובדים, אתם תפוטרו, אתם מה לא, ובעיקר לכלוכים על ההנהלה, ואני רוצה להגיד פה עוד משהו לקראת סיום. אני רוצה להגיד פה גילוי נאות, אני לפני כמה שנים השקעתי בביטוח ישיר במניה, ופגשתי את הנהלת החברה, ואת כל הסיפורים על החברה ועל העובדים אני מכיר, כמו סודה סטרים למשל, שזו גם חברה שההסתדרות ניסתה להיכנס ולעשות שם בלגן, באמת, ולהסיט את העובדים נגד ההנהלה, ולקחת חברה כל כך יפה, ארגון עסקי כל כך יפה, ופשוט להרוס אותו מבפנים, למה? כדי לקבל עוד דמי חבר. זה כל כך, כל כך לא יפה, ואני מה זה משתמש במילים יפות באמת. אני יודע שאתם גם נפגעתם ברמה האישית, עלייך כמעט ירקו בבית משפט, עלייך ירקו בבית משפט, אימו לכם. פתאום לפתע כל החברות האחרות, אני לא יודעת מה כלל קשורים. כן, ובעדו עובדים גם של חברות אחרות, שפתאום מתחילים להתערב ומתחילים זה. כן, יוצאת. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים, אני רק רוצה להגיד שפנינו להסתדרות, כדי שיתנו לנו תגובה, הם רצו להביא לפה נציג שלהם, לתוכנית, לאייטם הזה, אמרנו להם שהיום כבר אי אפשר כי אנחנו לחוצים בזמן, אבל הם מוזמנים לתת תגובה כתובה, הם לא נתנו, הזמנו אותם לתוכנית הבאה, אם הם ירצו לבוא לפה לתוכנית ולהגיד את הצד שלהם, אז אנחנו כרגיל נשמח. מבחינתי, מהניסיון שלי, תעזבו את הארגונים במנוחה, יש לנו מגזר עסקי כל כך טוב, כל כך יפה, די עם שיטות המאפיה האלה, וגם על זה אני אתן לכם להגיב אם תרצו ולבוא בשבוע הבא. נוי ווב, נטלי ג'ורג' ושרי כחלון, הפעם אמרתי את השמות בסדר. תודה רבה לשלושתכן, אתם בכלל אנשים נורא אמיצות, כל הכבוד על הדברים, ושיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך. תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו עם חבר כנסת מתן כהנה מימינה. מתן, ערב טוב. ערב טוב, ארז. תשמע, אתה יודע, אני יושב עם עובדות ביטוח ישיר, אנחנו רואים פה מסכת של הפחדות, של לכלוכים על הנהלת החברה, של שבועות של כמעט הייתי אומר מצור על הפתח של המשרדים של החברה, כדי לשכנע את העובדים להצטרף להתאגדות, שהם פשוט רובם לא רוצים להצטרף. מה עושים עם הדבר הזה? אני יודע שאתה מתעסק בזה לא מעט. המצב הוא באמת נורא והיום. אני אומר לך, זה שיטות, הייתי אומר, כמעט עד כדי לתת שוחד. הם מגיעים לחברות שלא מאוגדות, ומתחילים לחלק שם מתנות, כל מיני דברים עם שווה ערך מסוים, ומנסים לשכנע את האנשים להצטרף. אני אומר לך שהם גם פועלים בשיטה של הפחדות. אם לא תצטרף, יקרה לך ככה, אם לא תצטרך, נעשה לך ככה. אני ראיתי מסרונים, אגב, ראיתי הרבה מסרונים גם, אתה יודע, שלא הבאתי לפה, כי באמת שפה שלא לא ראויה להישמע ולהיראות, אבל כן, הפחדות, כן, איומים. אני אומר לך שאני בקשר עם מספר גופים, חברות, גם אמרתי לך פה לפני תחילת השידור, אני לא רוצה להגיד את שמם בשידור, כן. כי הם ממש פחדים שיבולה להם. אבל יש עובדים ממורמרים, אפילו חלקם בדרג של הנהלה, הדרך שלהם לנקום בבעלים או בהנהלה, זה פשוט לגייס את העובדים להסתדרות. עכשיו, חוק השליש המטורף הזה גורם לזה שמספיק שאתה מביא שליש מהעובדים, וזהו, ועכשיו הם כולם שבועים של ההסתדרות. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו שכשהבנתי אותו, לא האמנתי שהוא נכון. לא צריכים להיות אפילו עובדים במשרה מלאה. אתה יודע, אתה יכול לבוא לחברה שיש בה 100 עובדים, חצי מהם, שליש מהם בכלל עובדים בשליש משרה, לגייס אותם להסתדרות, וזהו, עכשיו זה מחייב גם את כל העובדים, גם את העובדים שבמשרה מלאה כבר שנים עובדים שם, אין, זה פשוט לא הגיוני. כשבביטוח ישיר יש כבר 60 עובדים שחתמו שהם לא רוצים, אגב, אני מכיר את ביטוח ישיר, השקעתי פעם במניה, השקעתי פעם גם בסודה סטרים, ואני מכיר גם את הסיפור שם, היה שם אותו סיפור, עובדים שמרוצים מהחברה, מאוד אוהבים את החברה, את ההנהלה, ובאים ומנסים ללכלך ולסכסך הכל כדי להשיג את זה, זה דבר היום ונורא, זה היום לתעשייה, זה היום לכלכלה שלנו. תגיד, יש את חוק השליש,
שבא בעצם לבטל את הקטע הזה ששליש מהעובדים, וכמו שאתה אומר, אפילו במשרה מלאה יכולים לחייב את כל העובדים להתאגד נגד רצונם. מה קורה עם החוק הזה? ארז, אני בתחילת הימיה של הממשלה ניסיתי להעביר חוק שהוא חוק יותר מקיף, שמתעסק גם בעניין הזה של השליש, והוא בכלל מנסה לעשות איזה סדר בכל דיני העבודה, ולקחת מהידיים של ההסתדרות חלק מהנשקי יום הדין שיש בידיים שלהם. חלק מזה זה גם איסור שביתה בשירותים חיוניים, גם הנושא הזה של, של השליש, אחריות אישית כלפי נזקים שנגרמים משביתות לא חוקיות, איזשהו הבהרה, מה זה שביתה חוקית, מה זה לא, למשל, שלא יכול להיות שאתה בא על החלטות ממשלה ועושה שביתה. כל מיני דברים כאלה, לצערי, באופן ברור לחלוטין, הליכוד נכנעו לכחול לבן, והם הצביעו נגד החוק הזה. אני מעריך שבקואליציה הזו, שבעצם מישהו ראש הממשלה בפועל, קוראים לו אבי ניסנקורן, ושנינו יודעים שהוא היה ראש ההסתדרות לשעבר, ויש עוד שר בכיר בממשלה שהוא גם היה פעם ראש ההסתדרות, אין שום סיכוי להעביר בממשלה רעה כזו חוקים שיגבילו את ההסתדרות. בוא נדבר על ממשלה קודמת. אני אגיד לך מה מייאש אותי, ואני קורא לזה שאלת המיליון דולר. תראה, גם בממשלה הקודמת, אתה יודע, משה כחלון, שר האוצר אז, רצה להעביר את הרפורמה בחשמל. רפורמה גרועה, רפורמה שמשאירה אצל חברת החשמל גם את ההולכה וגם את החלוקה, שאומרת לכל תחנות הכוח החדשות, לכל המתחרים בעצם שרוצים להיכנס, תנהלו אתם מסע ומתן על החלוקה וההפצה מול המתחרה הראשי שלכם, ורפורמה שגם משאירה את הכוח אצל ועד עובדי חברת חשמל ואת רוב העובדים והכל, וכולם הצביעו בעד. עכשיו, זה, באמת, אני לא מדבר על משהו ספציפי, הליכוד, הליברלים בליכוד, ימין, כולם הצביעו בעד, ואז המצביע שואל את עצמו, המצביע, האזרח שואל את עצמו, וואלה, זה עבוד, אתה יודע, בסוף כולם מצביעים בעד, ובסוף אין אפשרות לעשות שינוי. אני חושב שיש אפשרות לעשות שינוי. אני חושב שדי, אנחנו הבנו שההסתדרות תוקעת פה את הכלכלה במדינה, אני חושב, אין לי בעיה עם עבודה מאוגדת, דרך אגב. אני אומר לך שכולם הרי אוהבים להשוות אותנו לסקנדינביה. בסקנדינביה, בעבודה המאוגדת, יש הרבה דברים טובים. הם מכשירים את העובדים, הם כל הזמן דואגים שהם יהיו up to date, הם דואגים להם להיות רלוונטיים בשוק העבודה כל הזמן, עם קורסים והכשרות. אבל כאן ההסתדרות, כל התפקיד שלה זה לדאוג לחזקים, שממילא חזקים, ואנחנו רואים את הפערים האדירים שיש במשכורות, בתוך העובדים המאוגדים, בין כאלה שהם חברות שיש להם שלטר, בין חברות שאין להם שלטר, בין עובדי חברת חשמל, עובדי רשות הנמלים, עובדי רשות שדות התעופה. כן. זה פשוט הזיה. תראה, אנחנו רואים שההסתדרות פותחת בעצם בסכסוך עבודה ואיומי שביתה, על זה שרוצים להוריד מבעלי משכורות של מעל 20 אלף שקל ל-10% רק לשנתיים, אבל על העובדים הסוציאליים הם לא פתחו בשביתה אף פעם, זה לא מעניין אותם. זאת אומרת, העובדים החלשים ממש לא מעניינים אותם. אני אומר, כולם התפלאו שאני הצטרפתי לעובדים הסוציאליים בעת שהם שבתו, ובעצם דיברתי בשבילה. לא ידעתי. אז אני אומר שאני, על בימת הכנסת, לקחתי את הטבלת שכר של העובדים הסוציאליים, הנפתי אותה מול עם ישראל, אמרתי, יש עובדים סוציאליים גם אחרי 40 שנה במשרה מסוימת, לא יגיעו לשכר מינימום. עכשיו, ההסתדרות אפילו לא הסכימה לפתוח את קרן השביתה כדי לתמוך בשביתה של העובדים הסוציאליים. אבל אוי ואבוי עכשיו להוריד למקבלי השכר הגבוה. ההסתדרות, כל התפקיד שלה זה לדאוג לאלה שממילא חזקים, ממילא יושבים במשכורות ענקיות, ולחלשים באמת הם לא דואגים. וזה פשוט נורא והיום. אנחנו יודעים שזה תוקע את כל המשק. באמת, אתה יודע, אלה דברים שהם ברורים, ובאמת ראינו היום, אתה יודע, מקרה אחד של באמת איומים והפחדות, ובאמת לכלוכים על הנהלה כל כך טובה, שהעובדים כל כך אוהבים, ומנסים לסחסך, מנסים להרוג חברה, מנסים להרוס חברה. איך אוספים מספיק חברי כנסת שאכפת להם כדי שיבואו ויעשו את השינוי הזה? איך עושים את השינוי? תראה, ברמה העקרונית, הליכוד מספר שהוא ימין כלכלי, שהוא כלכלה חופשית וליברלית. אבל בפועל זאת מפלגה שהיא שבויה בידיים של ועדים גדולים, כן. של תעשייה אווירית, של נמלים. אנחנו רואים עכשיו גם את שר האוצר וגם את שרת התחבורה, איך הם הולכים עכשיו ומנסים להעביר את הרציפים 24 ו-25 בנמל אשדוד, לתת אותה מתנה לנמל אשדוד, שהוא במילא שבוי של הוועדים. האמת שאני די סקפטי. צריך להגיד ששר האוצר עשה גם דברים טובים. אז אני אומר לך שעכשיו, שר האוצר עכשיו למשל, אתה יודע, הוא לא יצא למלחמה בהסתדרות. שר האוצר מבין שעכשיו צריכים לעשות צעדים משמעותיים, כדי לעשות צעדים כלכליים, שחלק מזה זה קיצוצים במגזר הציבורי, ואנחנו רואים פה מגזר פרטי קורס, מת, ומגזר ציבורי שלא מוכן להיכנס תחת האלונקה, ואנחנו לא אומרים לאלה שמשכורות נמוכות, לא, לאלה שמשכורות גבוהות,
וההסתדרות עכשיו מכריזה על זה סכסוך עבודה, טוב. באמת הזיה. בואו נקווה שמתישהו בהקדם יצליחו, תצליחו לעשות את השינוי, כי הוא כל כך כל כך נחוץ פה. חבר כנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה. תודה, ארז. זהו, ואנחנו עם שני אורחים נוספים באולפן שלנו, רועי כהן מיודענו, נשיא להב ארגון העצמאים, ורונן אביגדור, מתכנן פיננסי ומומחה להשקעות, שעוד מעט נדבר איתך על מה שקורה בשוק ההון בארצות הברית. בינתיים כשאנחנו פה, שם מתחילות נפילות, וגם בארץ יורד עכשיו בעקבות כל מה שקורה, אבל נדבר איתך בהמשך. רועי, תשמע, כאילו דיברנו בצהריים בבוקר ולא ידענו על מה אנחנו מדברים, והנה פרופסור גמזו בעצם מודיע על סגר מיום שני על 30 ערים, בדיוק מה שרציתם להימנע ממנו. נכון, קודם כל ערב טוב ארז. אני לא רק שרצינו להימנע ממנו, אני חושב שבסופו של דבר הסגר על הערים האדומות יוביל בסוף בסוף גם על סגר כללי, זה מה שנראה ומסתמן, ולכן אני פה, ולכן אנחנו גם באנו למה סגר על הערים האדומות? כי זה מסתמן, כי בסופו של דבר אתה שוב פעם יתחילו פה ההשלכות הפוליטיות, ויתחיל פה הוויכוח למה זה רק על הערים החרדיות, ורק על הערים המגזר הערבי, וזה בסופו של דבר יתגלגל, כמו שאני מכיר את הממשלה הזאת, ויש לנו גם כבר ניסיון איתם, מר עם קבלת ההחלטות, זה יגיע בסופו של דבר לסגר, ואני כאן כדי למנוע את זה. מי שמייצג את המגזר העצמאים והעסקים בישראל, כי יש לנו הערכות כמה כסף זה יעלה למשק ומה זה יעשה. עזוב את הסכום שהצגנו, נקבנו בסכום שמגיע כמעט ל-14 מיליארד שקלים, וראינו גם מאיזה ענפים זה גם ייפגע. אבל יותר מזה, אתה מבין שלשלושה שבועות, עוד פעם 500,000 איש שחזרו כבר מהחלט, יצטרכו לצאת עוד פעם לחלט, ואז אם אתה תקלוט אותם מחדש, לא בטוח שתקלוט אותם, כל המשק ייכנס לסחרור, ענפים שלמים שיפגעו, כמו מסעדות, כמו אולמות ברור כן, שכלל אבל... לא עובדים, וענפים שלמים, אני מדבר איתך על ענפים שאתה היום, בריכות שחייה, חדרי כושר, שחזרו כבר לעבוד, עוד פעם יהיה להם כן, את המטוטלת הזה. ואנחנו יודעים ששאלו את החזרה לעבודה. זה לא הקורפיון לפתוח ולסגור, ולכן באנו ולסגיר. שמנו תג מחיר שבלי פיצוי כבר עכשיו. דברו עכשיו על פיצוי לפני שאתם מדברים על סגר. רגע, שנייה, דברו... אני רוצה להבין משהו. הדרישה שלך היא לא לעשות סגר, או תעשו מה שאתם רוצים, אבל פיצוי. אני טוען שאתה להמשיך במדיניות בדיוק כמו שפרופסור גמזו עובד. אם לא רוצים לעשות סגר, אז רגע, אבל יש 3,000 נדבקים היום רק. אז מה עושים עם זה? קודם כל, מטפלים. קודם כל, אני לא רואה, מטפלים באכיפה, מטפלים בהסברה, מטפלים לעשות סגרים מקומיים, בדיוק כמו שהוא עושה עכשיו. איזה אכיפה והסברה? בדיוק כמו שהוא עושה עכשיו, לסגור את הערים האדומות, את הערים שזה, וכן צריך לנקוב בזה, הערים האדומות כרגע, הם בעיקר מהמגזר הערבי ובעיקר מהמגזר החרדי. צריך לטפל שם, כנראה שם ההסברה לא מגיעה, כנראה הם לא חשופים כמו שאנחנו חשופים למקרים הקשים האלה, להשלכות של הקורונה, ויש שם זלזול כזה או אחר, אתה רואה חתונות שם, אתה רואה חתונות של אלפי אנשים, אתה רואה רב שקורא בצורה כזאת או אחרת, לא לעשות בדיקות קורונה. מנכ״ל בית החולים בנהריה אמר בכמה ראיונות, והוא מהמגזר הערבי, הוא אמר בכמה ראיונות, אי אפשר להפסיק את החתונות, זה דבר שהוא מתקיים, אין מה לעשות איתו. בסופו של דבר, אז תעשה סגרים מקומיים, תנסה לעצור את המשך. אז אנחנו עושים סגר על המגזר הערבי, על הערים הנגועות. אז לכן אני אומר, זה הדרך הנכונה. פרופסור גמזו, נפגשנו איתו, דיברנו איתו, הצגנו לו את ההשלכות, הצגנו לו בצורה כזאת אחרת גם מה הדרישות שלנו. הדרישות שלנו גם עכשיו, תבין, עיר אדומה שנסגרת עכשיו, היא פוגעת בכלל העסקים, וזה לא נכון. עדיין עסקים צריכים להמשיך ולפעול. לא יכול להיות שעכשיו כל המסעדות בערים האלה לא יוכלו לעבוד. כל הקוסמטיקאיות, כל הספרים, כל בצורה כזאת אחרת, נכנסים לסגר, מי יפצה אותם? מישהו דיבר על הפיצוי שלהם? מישהו דיבר מה מחר בבוקר? תבין, קודם כל סוגרים, ואחרי זה מדברים על פיצויים. לא, אנחנו נייצר משוואה. אתם קודם כל מפצים, אחרי זה אתם צוסוגרים. רגע, אבל שנייה, זה יפה המשוואה הזאת, אבל רגע, תראה. קודם כל, אתה יודע, דיברנו על הערים במגזר הערבי, אבל אם תיקח לדוגמת בני ברק, אז בני ברק היא עיר שעיקר המסחר בה נעשה פעמיים בשנה, לפני פסח ולפני ראש השנה. זאת אומרת עכשיו, עיקר המסחר בה, תיקח את הרחוב ואיזה, כל הקניות בגדים חדשים, כל המוצרים חדשים, כלי בית, הכל נעשה לפני שני חגים, וסגרו את שני החגים. לא, אני אומר להפך, אני אומר יותר מזה. סגרו לפני פסח וסוגרים עכשיו לפני ראש השנה. במסחר סיטוני וקימונאי ירד פה 70%. אני מדבר על שירותי אוכל ואירוח. יש לך
אומנות, בידור ופנאי, משקי בית, כאיזה 90%. אתה מבין שההשלכות של סגר על עיר זה בעצם שיתוק. ובעצם שאתה משתק מגזר עסקי, אתה צריך לפצות. כי האנשים האלה ממשיכים להם ההוצאות. ממשיכים להם בצורה כזאת אחרת. הארנונה לא עוצרת, הסחירויות לא עוצרות, ההלוואות לא עוצרות, הביטוחים לא עוצרים. רגע, דמי חל"ת ואבטלה כבר יש עד יוני 2021. כן. תוכנית לפיצוי לעסקים כבר קיימת פעימה שלישית, כבר עברה עכשיו, רק נכון? רק ב-40% והלך, זה ויכוח אלף... גדול שלנו עם האוצר, אנחנו טוענים שזה צריך להיות מ-25%, בדיוק כמו שהיה בפעימה השלישית, גם הארנונה זה רק מ-60% ומעלה, יש את הבעיות של העסקים חדשים, אני לא באתי לדבר על זה, אני באתי לדבר, הרי ברגעים אלה ממשלת ישראל צריכה להחליט מה היא עושה הלאה, האם היא הולכת רק על סגרים מקומיים, על זה אנחנו נברך, אנחנו ננסה למנוע כמה שיותר פגיעה בעסקים הקטנים שמה, כי בסופו של דבר, שעסק קטן, שהוא נסגר לגמרי, שלא נותנים לו לעבוד לפי הוראות המשרד הבריאות, העסק הזה דינו לפשוט את הרגל אחרי 3-4 שבועות, כי אין לו הכנסות ויש לו רק הוצאות. מה אומרים לך במשרד האוצר, רוי? אומרים לך שיעשו את אותה תוכנית... דווקא במשרד האוצר מאוד תומכים בגישה שלנו, תומכים בגישה של לעשות רק סגרים מקומיים, תומכים בגישה שלנו של להמשיך לתת למגזר העסקי לעבוד, כי הם מבינים את המחיר של זה. הם מבינים את המחיר של לעסק שסגור, שצריך לפצות אותו ביום שאחרי. אנחנו רק חוששים שלפי קבלת ההחלטות פה במדינת ישראל, הכל פה מושפע מההחלטות שהן טלאי על טלאי. אני אומר לך שאנחנו דוהרים לעבר סגר כללי במדינת ישראל בתקופת החגים, אנחנו דוהרים לשם. אתה רואה את הדינמיקה... תקופת החגים זה עוד שבועיים, רואה. נכון, אתה רואה את הדינמיקה, כבר התחילו לעשות הערכויות מה-17 לתשיעי עד ה-11 לאוקטובר, הנה אני עוקב לך גם בתאריכים שהתחילו לדבר איתנו. כלומר, למעלה מ3.5 שבועות שבהם יהיה סגר, הם טוענים שאין הרבה אובדן ימי עבודה, בגלל שכביכול יש חגים שם. בפעם הזאת יש, החגים עכשיו על שבתות. העסקים שאני מייצג, העסקים שאני מייצג הם עיקר מתחום התרבות, מתחום המסחר, מתחום הקמעונאות. עסקים כאלה שסגורים בתקופת החגים, זה גזר דין מוות בעבורם. זה התקופה שמחכים להם כל השנים, אם זה הקימונאות, אם זה המסחר, אם זה התרבות, אם זה המורה דרך שחזרו פתאום לעבוד, אם זה באמת המסעדות שחזרו לעבוד, אם זה הבריכות, החדרי כושר, כולם חזרו לעבוד, ועכשיו אתה בא סוגר אותם, ומה עוד? אתה מוציא את העובדים שלהם שוב פעם לשלושה שבועות, אתה לא יודע אם יוכלו לחזור. מה קורה כאן? מה זה הקבלת ההחלטות האלה שאנחנו שפני הניסיונות של הממשלה? לא ניתן לזה עוד יד. טוב, אז תשמע, אני מבין ששוב, ההתנגדות לסגר כבר עברה, אתם אין לכם מה לעשות בעניין. לא, אתם סגר עכשיו בערים דורשים, האדומות. אתם עכשיו, הדיבור עכשיו הוא על פיצויים. סגר בערים האדומות חייב שיהיה. אני תומך בזה, אני חושב שבסופו של דבר שם צריך לטפל, לעצור את שרשרת ההדבקה, אבל גם צריך לראות איך אפשר לאפשר לעסקים הקטנים, שבהם אין באמת חשיפה גדולה כן. לתחלואה ולעבוד לפי הוראות משרד הבריאות, כן להמשיך לעבוד, טוב. אבל... צריך לא לחשוב אפילו להגיע לסגר כללי במדינת ישראל. שכפול של תוכנית התמיכה בעסקים כפי שהייתה לפני הסגר הקודם. חס וחלילה זה יביא, בדיוק כמו שהביא עכשיו ל-35,000 עסקים שקרסו לעצמאים שחצי שנה לא קיבלו. מה, יותר כסף? לא יותר כסף, פיצוי אמיתי. מה זה? זה לא היה פיצוי. זה היה לנסות לשמור עליהם. זה יותר כסף, רואי. אבל זה לא רק יותר כסף, זה קודם כל לפצות על בסיס מה שבאמת נפגעו. אני אומר לך, זה מה שאני באתי ואומר, אתה היום סגרת על בן אדם את העסק, קח אחריות. אל תשלח אותו עכשיו לראות לפי נוסחאות כאלה ואחרות, צוק איתן, 0.2, 0.3. סגרת לו את העסק, קח אחריות, תדאג שהוא יכול לשרוד. בוא נקווה שיהיה טוב, אין לי מה להגיד חוץ מלקוות שיהיה טוב. אנחנו בלב נמשיך להילחם, אנחנו נהיה הכל הברור והאחיד של כלל מגזר העצמאים והעסקים בישראל, אתם רוצים לעשות סגר, תעשו אותו רק במקומות נקודתיים, לא סגר כללי. רוי כהן, אני יכול להעיד מהיכרות שלי איתך ומזה שאתה רצית לבוא לפה והכל וזה, שמאוד אכפת לך, אני מאחל לכולנו הצלחה תודה. שיהיה טוב כמו שאומרים, כי אתה יודע, אני אפילו לא יכול לפרוט את זה לדברים, אז פשוט שיהיה טוב. תודה רבה לך. תודה. רונן אביגדור, מומחה להשקעות, אותך אני מכיר, זה 30 שנה אחורה אני חושב. הרבה. כן, תשמע, נדמה שקודם כל השוק הישראלי כבר מפנים את הסגר, מפנים את כל מה שקורה פה, את ההדבקות החדשות, הפנים אותם עוד כמה ימים קודם, השוק תמיד אנחנו רואים שהוא צופה את העתיד. אבל מה קורה בשוק האמריקאי? עד היום היה נדמה שהוא מנותק מהמציאות. חברות ההייטק אפל שווה $2 טריליון, משהו דמיוני שיותר מ... לא יודע, אולי...
תל"ג של רוב המדינות בעולם? יש המון תופעות מיוחדות וחדשות. אבל היום דווקא השוק קורס. מה קורה? תסביר לנו. קודם כל כך, בוא נעשה דברים בפרופורציה. השוק הישראלי באמת הוא שלילי מתחילת שנה. מדד תל אביב 35 במינוס 20% מתחילת שנה. בכלל, מי שהשקיע את רוב נכסיו בישראל לא רווה נחת משוק המניות הישראלי, אגח בסדר, פחות או יותר באפס. שוק האמריקאי... אגב, צריך להגיד שהמניות הקטנות בישראל דווקא עלו, עשו הרבה יותר ממדד 35, שזה החברות הגדולות שהן ירדו, אבל... נכון, נכון. בארצות הברית, אגב, התופעה הפוכה בדיוק. ה-S&P 500 והנאסדק 100, ה-S&P 500 הוא בפלוס 11%, הנאסדק 100 בפלוס 30%, אחרי הירידות של 4% היום. ודווקא מדד הראסל 2000, שמייצג את העסקים הקטנים, שבאנלוגיה המתאימה, אלה עסקים שרואי פה מדבר פה שדואגים להם, ראסל 2000 בטריטוריה שלילית מתחילת שנה. כלומר, יש ממש דיכוטומיה. דווקא החברות הגדולות, הגלובליות, הם הצליחו לבנות טכנולוגיה כזאת, ובסיס לקוחות כזה, שהם חלקם הגדול מרוויח מהמצב הנוכחי. ולהבדיל מזה, העסקים הקטנים, האמריקאים קוראים לזה mom and pops. העסקים הקטנים, כמו פה שרואי דואג להם, דווקא העסקים האלה נפגעו ונפגעו קשות. ולכן ממש יש פיצול, העסקים הקטנים סובלים, והבורסה הפסיקה לייצג, אתה יודע, אומרים, יש מיין סטריט ווול סטריט. כן. הבורסה והמיין סטריט ווול סטריט התגרשו. נכון. יש סיפור אחד בעולם העסקי, בכלכלה כן. האמיתית הריאלית, וסיפור לגמרי אחר בכלכלה הפיננסית. אז השקעה בעצם במדד הנאסדק, זה בועה? בוא נגיד, זה השקעה מסוכנת? מדובר בבועה? מדובר במקום שאנשים צריכים לברוח ממנו? תראה, אני ואתה הולכים הרבה שנים אחורה. אני לא באותה תחושה שהייתי לפני המפולת בנאסדק ב-2001, אני לא באותה תחושה שהיינו לפני שהעולם כולו התמוטט ב-2008, אנחנו לא באותו סרט. יש פשוט, צריך להבחין, רמת השערים הנוכחית בנאסדק היא לא זולה. מי שיגיד לך שהכל שם זול, זה לא נכון. מצד שני, יש הרבה חברות שהשכילו לבנות עסקים וטכנולוגיה, שמתאימים לכל מצב עולם. אמזון זה מקרה קלאסי לזה. לא סתם ג'ף בזוס היום הוא האדם העשיר ביותר בעולם, עם מעל 200 מיליארד דולר הון עצמי. ואגב, אילון מסק בדרך, בקצב שטסלה רצה. למה אני אומר את זה? כיוון שזו חברה שמרוויחה גם כשטוב, כל אמריקאי שני קונה באמזון מה שצריך, וגם שמסתגרים בבית קונים בה. כלומר, יש כן, רציונל למחיר הנוכחי. אבל יש הבדל בין המרוויחה טוב לבין המחיר בשוק, אתה יודע... אתה ואני עברנו כמה משברים, עברנו את, 2008, את המשבר הזה, ואת 2008, ואת 2002, ואת 1994, ובכלל 97-8, ועברנו מספיק משברים כדי לדעת שיופי, הכל טוב, החברות עולות מרוויחות וזה, אבל לפעמים הן עולות יותר מדי, ואז זה קורס. תראה, שמעתי השבוע את ג'ים קריימר, נו, גור השקעות אמריקאי, מספר שאם נתחיל לתמחר את אפל, לא כחברת טכנולוגיה, אלא כחברה של שירותים ומוצרים, ואם נתחיל את המחרת טסלה, לא כחברת רכבים, אלא כחברת טכנולוגיה שיש לה יישומים גם בתחומים אחרים חוץ משוק הרכב, אז בעצם התמחור לא כזה מוגזם. עכשיו, אני לא רוצה להגן על רמת הנוכחית, אני רק אומר, יש רציונל לחברות שמרוויחות, חברות הביוקר שמפתחות חיסונים, חברות שמוכרות הום אימפרובמנט, כל האמריקאי עכשיו יושב בבית, הוא משפץ את הבית, חברות שמוכרות קרוונים, זה לא צחוק, מתפוצצות כלפי מעלה, ועוד ועוד תחומים שאם אתה מומחה ומבין ומפסיק לדבר על המדד ומדבר על בחירה סלקטיבית של השקעות, יש סיפורים שעוד לא גמרו לעלות, שהמצב הנוכחי תומך ברמות השערים הנוכחיות, ואפילו בהמשך עליות שערים קדימה. צריך רק לעשות את זה בחוכמה ובזהירות. זאת אומרת, ההמלצה בעצם היום זה לא להשקיע במדדים, כי הם בעצם מאוד מתאים, אלא לבחור את, לבחור את החברות המתאימות. בהחלט, לפחות לגבי ה-S&P 500, תראה, הטכנולוגיה זה משהו כמו 30% מהשווי של S&P 500. כלומר, העלייה המשמעותית בנאסדק 100 מזינה ומתדלקת גם את ה-S&P 500. כל יתר המניות לא עלו, לא רק שלא עלו, חלקם הגדול בטריטוריה שלילית, ויש שם לא מעט הזדמנויות. רק מה? אני קורא לזהירות, כי ברור שרמת השערים הנוכחית היא, ובמצד שני, הכלכלה הריאלית, איך שהיא נראית, עם סגר כאן, אולי גם סגר שם, והגירעון שהוא מתפרסם באמריקאים, פתאום הם גילו שהם בגירעון של 3 טריליון דולר. באמת הפתעה גדולה, זה מגוחך. התקופה תנודתית, ולכן אני תמיד חוזר, אם אתה משקיע ספקולנט, בהצלחה לך, אני לא יודע לדבר איתך ולייעץ לך. אבל אם אתה משקיע סולידי, שיש לו קרן השתלמות, קופת גמל, או זה תיק השקעות קטן, אתה צריך לא לנסות לתזמן את השוק, זה תמיד נכשל. אתה צריך להיות לאורך זמן מושקע, ולתת למומחים הטובים ביותר, וצריך לדעת איך לבחור אותם, לנהל לך את השקעות בצורה נבונה. אוקיי, אני חושב שדברים נכונים וחשובים. רונן אביגדור, מתכנן פיננסי, מומחה להשקעות, תודה רבה לך. תודה רבה גם רועי כהן, נשיא לה וארגון העצמאים. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר קטן. תראו,
לגבי ה-BDS, אני רוצה לספר לכם איזה סיפור קטן. ה-BDS בזמנו החרים את סודה סטרים, אוקיי? עכשיו, בזמנו, אחרי שסודה סטרים עברו, הוא החרים את סודה סטרים בגלל מפעל במישור אדומים, אחרי שסודה סטרים עברו בעצם ממישור אדומים לנגב, ה-BDS טען שסודה סטרים בעצם עכשיו גוזלים אדמות של בדואים בנגב. אוקיי? זאת הייתה הטענה שלו. כמובן שעם הטענה הזאת אפשר ללכת למכולת, וזה לא עבד, וכל החרם שעשו על סודה סטרים וכל הדברים האלה כבר לא עבדו. למה אני מספר לכם את כל זה? תראו, כשאנחנו מדברים על ה-BDS, אז אנחנו מדברים על... אנחנו מדברים על הרציונל שמאחורי הקטע הזה של להחרים את הישראלים, ואנחנו מדברים על איזשהו גבול של טמטום, שגם אלה שמחרימים אותנו לא יעברו. עכשיו תראו, השבוע נחתם מזכר הבנות פיננסי בין ישראל לאיחוד האמירויות. ערב הסעודית מתירה למטוסים ישראלים לטוס מעליה בדרך לדובאי. מסעיות עם סחורה יעברו בשבוע הבא מאבו דאבי דרך ערב הסעודית לירדן ומשם לישראל, בלי להסוות את המקור או את היעד. עד היום היו מסווים עד ירדן, ואז מחליפים ומעבירים לישראל. היום זה כבר חופשי וזה רשמי, והכספים יעברו לבנקים בישראל. עכשיו, כל זה קורה כשאנחנו בונים ומתיישבים ביהודה ושומרון, ויש רק מדינה אחת בין הירדן לים. תחשבו רגע מה יעשה פקיד בעיריית פריז, שצריך להזמין מוצר כלשהו, והמוצר הטוב ביותר עבורו מיוצר בשומרון. באוזן אחת צובח לו פעיל BDS שיש פה אפרטייד, ואנחנו ממלילים את האוכלוסייה הערבית שממותגת כעם פלסטיני חסר מדינה, ובאוזן השנייה הוא שומע על שיתופי פעולה בינינו לבין מדינות ערב, הוא רואה דגל ישראל באמירויות, על ראש התורן, על המטוס הישראלי שטס לערב הסעודית, הוא רואה את החיוכים ואת הסכמי שיתוף הפעולה שנחתמים, הוא שומע על שיחות עם ערב הסעודית ועל בחרן וסודן, אז הוא לא יזמין את המוצר המעולה מאזור תעשייה ברקן. כשכל זה קורה, גם ארגוני החרם על מוצרי יהודה ושומרון נחלשים, כי כמו שאמרנו, גם לאלה שנוטים להחרים אותנו, יש גבול של טמטום שאותו הם לא יעברו. ואם מדינות ערב מגיעות לשלום ונורמליזציה איתנו, ליחסי ידידות חמים ומסחר, וזה קורה כשאנחנו שולטים ביהודה ושומרון, בלי השטות הזאת של מדינה פלסטינית, אז למה שבאירופה לא יקנו תוצרת ישראלית מיהודה ושומרון? כשעושים שלום תמורת שלום, שלום עם עמדה של כוח, גם אויבינו הכלכליים נחלשים, הנימוקים שלהם מתפוררים ואנחנו מתחזקים. אנחנו סיימנו את התוכנית הזאת. תודה רבה שהייתם איתנו. חמישי הבא, 18:00, להתראות.